איזה מתוק. איזה צחוק, איזה פשוט. יא כוכב. תראה אותו פה. איזה מתוק. תראה את המצלמה ואת הבייבי שם. את כל הגאדג'טים. אתה סלטה של הזה? אתה סלטה עליו. הנה הוא בא. לבטן, לבטן. פייק, זה טוב. אתה רוצה גם להכניס לך מוצצי? אז לא נשגע אותך מצד לצד. מה שאתה רוצה. אתה רוצה משחקים. מדהים. אמא קוראת לך. איפה אמא? יונה! תעשה. יונה!